אלי קובלון אולי אחד הסמלים של המאבק להרחבת סל התרופות. כבר שנים שהוא לא מצליח לשכנע את חברי הוועדה שאומרים שהתרופה שהוא מדבר עליה לא יכולה לסייע לו ולחולים במצבו. אז הוא השיג את המימון בעצמו, והתוצאה הפתיעה כמעט את כולם. הכתבה של יואב אבן. לפני כמה ימים, בשעה טובה, קיבלתי את האוקיי הסופי והרשמי מהרופא שלי בעצם להתנתק מהזנה תוך ורידית. כבר 3 שנים שאלי קובלון, בן 34, סובל ממחלת מעיים קשה שמאלצת אותו להתחבר במשך שעות ארוכות מדי יום להזנה תוך ורידית דרך עמוד אינפוזיה. מאז חלה מנהל אלי מאבק מתוקשר נגד ועדת סל התרופות בדרישה להכניס לסל תרופה יקרה בשם גאטקס שעולה כמעט 1,000,000 שקל בשנה לחולה אחד. בוועדה מסרבים, אז אלי השיג לבדו את המימון לתרופה היקרה, וזאת התוצאה. הם אמרו שאין מידע שהתרופה אכן עוזרת, והנה, תראו אותי. אני הייתי מחובר 12 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, קבעו לעמוד אינפוזיה. אני היום לא צריך את זה. במהלך המאבק להכניס את התרופה היקרה לסל התרופות, התעמת אלי עם שרת הבריאות לשעבר יעל גרמן, ואף התפרץ לדיוני ועדת הסל לפני כ2.5 שנים. אתה יושב ראש הוועדה. אי אפשר. אתם דנים אנשים למוות. איך זה יכול להיות? אני גם רוצה ילדים. למה אתם לא נותנים את זה? תנו לנו לחיות. מי שעמד אז בראש הוועדה כשאלי התפרץ לדיוניה היה פרופסור יונתן הלוי, המנהל של בית החולים שערי צדק. אלי התקשר לבשר לו שמתברר שהתרופה דווקא כן עוזרת, לא רק לאלי עצמו, אלא לעוד חולים במצבו. אין שמח ממני לשמוע שנגמלת, ואני מאחל לך בריאות שלמה ואריכות ימים ובריאות טובה. תודה רבה.